טוב חברים, בסרטון של היום אני אחסת את אתגר יום העצמאות בברול סטארס. עשיתי סרטון כזה לפני שנתיים ואהבתם אותו ממש, ובתכלס פשוט נזכרתי כמה שאני אוהב את המדינה וכמה שהמדינה חשובה לי בתור תושב במדינה הזאת. Why the fuck you lying? Why you always lying? אז זאת בערך הסיבה היחידה שאני אעשה שוב את האתגר הזה ביום העצמאות. אז רגע לפני שנתחיל, אני אשמח להגיע לכמות לייקים דומה למה שהיה בחלק הקודם. וואלה, הודהמתי לראות את הכמות. ותקשיבו טוב שבזמן האחרון ביוטיוב יש בעיות משוגעות שקשורות לסאבים. אנשים עולים, יורדים, עולים, יורדים בקטע הזוי. אז יש מצב שזה אשכרה הוריד לכם את הסאב. תבדקו אם אתם רשומים לערוץ, עם הכפתור אדום, תהפכו אותו לאפור, וסלמתק אתם רשומים. ויאללה, בואו נתחיל באתגר. טוב, חברים, אני כאן עם חמוצי בפארטי, אתה רוצה להגיד שלום? מה איתכם חברים יקרים? אני מתרגש פה ליום העצמאות, מה איתך אחי? טוב, אני יודע למה הוא מתרגש, בגלל האתגר שלנו כנראה. חמוצי, אתה רוצה, אתה להסביר להם את האתגר או שאני אסביר? אתה תסביר אחי, זה ערוץ שלך. במייל הייתי מסביר אחי. אז זה הולך כך, כמו שאתם יודעים באתגרים הקודמים, אנחנו בעצם השתמשנו בסקינים כחול לבן, בסקינים עצמאים, ואנחנו החלטנו לקחת את זה רמה אחת קדימה, צד אחד קדימה, בסרטון של היום. אני אפילו צפיתי בסרטונים האלו. צפית? כן, שמתי לייק. טוב, חמוצי, טוב, חמוצי. הקיצר, מה שאנחנו הולכים לעשות היום, זה להשתמש בסקינים שקשורים לישראל במידה מסוימת. כמו שאתם רואים, אני כאן נמצא עם הסקין פרת משה רבנו של בי. אני לא צריך להגיד לכם איך משה רבנו קשור לישראל, נכון? וחמוצי, מה אתה גורם את הסקין? אתם מוכנים לסקין של חמוצי? זה לא סקין, אחי. זה ספייק, הכדור פלאפל. עכשיו, אתם בטח חושבים שזה רעיון ממש ממש דפוק, כאילו מה עובר לכם, ישנם טיפשים, לכו תסגרו את הערוץ המסריח שלכם. וקודם כל אני מסכים איתכם, דבר ראשון. דבר שני, מה? זה... מה? זה נכון רק לגביך, אחי. לא, לא, אני בעיקרון לא רציתי להעליב רק את חמוצי, אז זרמתי איתו בקטע הזה, אבל בעיקרון, זה הרעיון הכי גאוני שתראו ביוטיוב ישראל, כאילו. אנחנו הולכים לשחק בעמוד נוקאוט החדש, וזהו, אחי, אתה רוצה להגיד משהו לפני שניכנס למשחק? רגע, לא אמרת את הפואנטה באתגר, אחי. אם אנחנו מפסידים, אנחנו קונים לכל הצופים בבית 2000 ג'מס במידה והם שמים סאב ולייק. רגע, אתה רוצה לתת באמת אתגר, אבל? כן, אתגר של סטאר פלייר, אחי. לא, לא בינינו. אם אנחנו מפסידים... סבבה, יאללה. בינינו לבין הצופים. סגור, בוא נעשה ככה. הקיצר, אנחנו הולכים לעשות עכשיו שלושה משחקים בנוקאוט. סבבה חמוצי? יאללה. זה הולך להיות הטוב משלוש נגדכם, מה שאומר שאנחנו צריכים לנצח שני משחקים, אתם צריכים שאנחנו נפסיד שני משחקים. המנצח מבינינו, אני וחמוצי, אתם הצופים, מקבל. מה נביא להם אחי? נביא להם ספייק פלאפל הביתה. אתה חושב? משלוח של פלאפל? משלוח פלאפל הביתה לאחד מכם אחי, אני בעד אליכם ונביא לכם פלאפל, עליי. פריסי גמבה. סגור, יאללה, נראה לי יש לנו פה אתגר, אז בוא נשים ברדי, אחי. אנשים שהם באזור, אחי, חיפה, אלעד, תדברו איתנו. טוב, חמוצי, תקשיב, לי כבר יש טקטיקה למשחק הזה, אחי, סרקתי פה מקודם כמה שעות רצופות. טוב, תקשיב, אני הולך ימינה, הם הולכים לבוא עכשיו מאחורי השני דברים האלה. מה עושים במוד, אחי? אסור לך למות, אסור לך למות, אסור לך למות, אסור לך למות. למה לא? נעשה ריספון. זה וואן טיים, הוא מטריל אותנו. באמת לא סרקתי בחיים במוד. סתום את הפה, למה אתה מת? כי, מה? אני באמת לא חוזר, חשבתי שאתה מטריל אותי. לא מטריל אותך, מה יש לך? טוב, עכשיו כרגע זה אני ופייפר מול הפלאפל. הפלאפל מת, אחי, מה תעשה? מה שווה פרס משה רבנו בלי פלאפל? תכלס, לא. פרס משה רבנו בלי פלאפל, אחי. זה כמו... שמע, תחשוב, היה לי סטאר פור לחצות את ים סוף, אחי, אני שווה. אופה, אופה. איי, אחי, אין פיצה סבוכה. אופה, מעולה מעולה מעולה, נשאר להם עכשיו אחד אחרון. בטח שהוא ווינאבל, מהרגע שנכנסתי למשחק, אחי, זה ווינאבל. אתה יודע שאם אתם פשוט בורחים, אתם ניצחתם. מן הסתם אחי, אבל אנחנו לא קל לכנוני כמו שאתה חושב. הרי אתה בן אדם הכי חנוני מהמגיר. אל תמות, אז אם אתה מת, אנחנו הפסדנו את המשחק. הכל טוב, הכל טוב. יש לי גם שני, יש לי גם שתי יצורים כאלה. אבל זה אותו משלוש, סבבה, הבנתי. למרות שאני הגעתי הכל מההתחלה וקראתי אמתי את זה שתי סרטונים, עבדתי עליך, יאללה, נמשיך. כל הזמן הזה זה היה מתיחה חמוצי? מתיחת הכדור פלאפל, אחי. אני אשכרה נפלתי בפח, אני לא מאמין לך. באמת נפלת בפחד, יאללה. תקשיב, הדבר הכי חזק בעולם, אחי, זה המכה הצהובה של בי. זה אשכרה מטורף, יש לי שתיים כאלה, זה הסטאר פאוור שלי. כן, כן, זה הסטאר פאוור שלי. ערקתי אחד כמובן אחי, קרי. אני לא מבין מה רוצה, נשבעו חולי נפש אחי. אחי, זה 2v2! הישראלים אחי נגד הגויים. מה? למה אתה קורא להם גויים? ערקתי אחד. מאיפה לך שהם לא ישראלים? הופה. זהו, אני מת אחי, תבוא ביחד אחי. כדור פלאפל, ערקת משה רבנו. לאן הוא בורח אחי? הופה. יש אחי, לטס גו! ג'י'יז, ג'י'יז. בינתיים 1-0 לנו. צ'יט. 1-0 לנו. יאללה אחי, תמשיך, תמשיך. יאללה, שים פה רדי. אחי, אם אתה מפסיד את זה, אני נזרוק עליך תחינה, אני אשבע. רגע, אתה שמע אותי ככה טוב? כן, כן, כן. רוץ כבר, אבל רוץ, אבל אף אחד לא אכפת שם אותך טוב. נתקע לי המשחק, אחי. נודר. אחי, נתקע לך המוח, כנס כבר. נתקע לי המשחק, נתקע לי, נכנס לך לשם. לא טוב, לא טוב כרגע מה שקורה פה, אחי. אני חי, נשמע שאני חי. אני, זה היה בוט ששיחק. אני שמרתי עליך. גם עכשיו זה בוט שמשחק נראה לי. לא, אני לא בפנים. אנחנו חיים? כן, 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 הכל טוב, אני שולט פה על הכל, אחי. חמוצי אקסנטיה. דמנציה. ביות.
מן הלבות. אני מבין שזה עדיין בוט. אני עדיין לא משחק. אתה צוחק עליי כאילו? אז זה פשוט לא נכנס לי לברולסטארס אחי, זה עושה לי לא 95%. הופה. אתה הבוט לפחות טוב? את האמת אחי? אחי עם זה אתה אשראיתי. זה בטח היית אתה, נכון? אתה כן משחק. אחי, 97%, מה זה הבאג הזה? שמע, הבוט שלך יותר טוב ממך נשבע. באמת? כן, אני לא צוחק. נשבע שאנחנו כבר בלובי אחי, לא, שמע, לא צוחק, הוא הרג את האחרון כאילו, אשכרה רוצה. אני נשבע שהוא מטורף אחי, הוא משחק על קאבר. זה הבוט הכי טוב שראיתי כאילו, נו קאפ. טוב, אני אשאר לסטות לטלפון. שומע, אל תחזור, אל תחזור אחי, תן לבוט לשחק. די, די כבר, די, אתה זה לא יפה. אני לא צוחק, אני לא צוחק. כפר עליך, אל תיכנס, אנחנו מנצחים. אני מתחיל לך מוציא, אל תיכנס. שמע, הבוט שלך מטורף. תן לשם איזה שקרן. הבוט שלך משוגע. לא, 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 אני? שמע, איזה לחץ אחי. אופה. אופה. קרי. הבוט שלך מת, מה עבר עליו? אשכרה הבוט שלי יותר טוב ממני. אז ניצחנו את הצופים, זהו, זה היה טוב משלוש, כאילו סתם שתי בעיניים. זה קל לי. אז אני יודע שממש רציתם אמנת פלאפל, אני מבין אתכם והכל, אבל... אז בוא נעשה את זה טוב מחמש, אחי, יאללה. הטוב מחמש, יאללה, בינתיים, אז אנחנו צריכים תכלס עוד ניצחון אחד וניצחנו, לא? כן. בשביל שזה יהיה באמת הטוב מחמש. אנחנו עכשיו הולכים לאכול מנת פלאפל, אחי. וואו, חייב. מה זה? זה עוד פעם קרס פשוט, אחי, מה זה? מה עובר עליך מוצי אחי? אני משחק לפעד בסרטון, מילה. מה קרה אחי? אבל לפחות אני פה איתך. מקווה שהבוט הורג. תתמוך בי, תתמוך בי. מקווה שהבוט הורג לפחות. לא, לא, הבוט אחי, הבוט שחקן על רמה, מה יש לך? באמת אבל לא להיכנס, אתה רוצה? אני באמת לא אכנס? הייתי שמח שלא תיכנס, כאילו אם ממש בא לך אז אתה יכול להיכנס אחי, אבל אני כאילו מסתדר לבד. הוא חי עליין הבוט? וואלה, הבוט כבר לא איתנו. אוי, מה עובר עליי? אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי, אנחנו עוד שנייה מפסידים את זה אחי, עוד שנייה הצופים משיגים מנת פלאפל, אני לא צוחק. שווה להיכנס אז? תיכנס כבר, יא מוזר, מה יש לך? אמרת לי לא להיכנס אחי, מה אתה רוצה? אתה כאילו היית פה כל הזמן הזה? כמובן ארצתי אחד כבר כנראה יותר מכל הבוטס כל המשחקים האלו. לא לא, אמיתי היית פה כל הזמן הזה כאילו? חייב שזה מצחיק. תשמע אחי, אני חייב לספר לך. עשיתי לך בטיחה, אני כרגע בסרטון משלי אחי, שאני עובד עליך שאני אבוט, כל הזמן הזה לא קרס לי לשנייה אחי, ואני בעצם השחקן הכי טוב בארץ באורלסטארס. וואי וואי, אבוט היה די עם זה, אז אני חייב לומר. מה, יבני, ככה, אני הייתי באמת... שמע, אני... הוא כאילו היה כל כך גרוע ורציתי לפרגן לך, כן? כי ידעתי שאתה מותח אותי. מבין? ידעת אחי, הבאפריל. מן הסתם. זה הטייברקר גבר, אתה חייב להיות פה טוב. נשבע יש לו מובמנט של שראוד אחי. שומעים צ'טה, אני מצטער, אני יודע שרציתם את המנת פלאפל הזאת. אתה רואה, אתה רואה, אתה רואה. זה לא יקרה אחי, זה לא יקרה. שחקן הכי טוב בארץ אחי, בעולם. אני כל כך דריל אחי, ישראלי. איך הוא ישראלי? מגן דוד. איפה מגן דוד כן? אז בוא נעשה דו שאודון לסוף, שמעניין. יאללה, זורם איתך. כבר ניצחנו את הצופים כאילו באתגר אחי. טוב יאללה, דו שאודון לסוף. חמוצי כפר עליך, אל תמכור אותי, אני אוכל את כל המשפחה שלך, אני לא צוחק. מי אמר את המשפט הזה? תכתבו בתגובות, בוא נראה באמת מי יודע סבבה. מי שיגיע לפה תכתבו מי אמר את המשפט הזה. משפט ידוע, משפט ידוע. הופה, הופה אחי. תקשיב טוב, אני צריך לפגוע פעם אחת ברגע שיש לי את המכה הצהובה, ניצחנו את המשחק הזה אחי. משחקן ענק בגובה, תודה. חמוצי אקסנטיה. במנטיה. ואלי. לא נראה לי. אקסנטיה. במנטיה. אלי. מינה לבאלי. כן נראה לי. חמוצי אקסנטיה. אקסנטיה! במנטיה. חמוצי אקסנטיה. באמת יח. באימים. מינה לבאימים. הרגנו חצי לובי, איך יש עדיין ארבע טימים? אקסנטיה. במנטיה. אף. מינה לבאף. איך אני כזה מטורף? חמוצי אקסנטיה. במנטיה. באוק. מינה לבאוק. ריפ ברוק. אקסנטיה. במנטיה. פי. מינה לבפי. ריפ מיסטר פי. מיסטר. מיסטר ביסט אחי, אומייגאד. שמע, ריפ חמוצי כאילו נראה לי, אומייגאד מה הוא עושה לך, אומייגאד מה הוא עושה לך. מה נעזור לו? לא, לא, אני רוצה את הפאוורים בעצם, מה אני אפשר? אחי, זה מוקלט אחי, ואז אתה אומר שאתה שחקן טימים אחי, שחקן טימון. לא, מה יש לך, דבר ראשון זה הטים אחי, לפני הכל, אבל כאילו, אתה יודע, הפאוורים זה מצרך חשוב בשביל להנצח את המשחק. כן, טוב. בוא תראה לי מישהו אחד שניצח. מה זה? אתה מדבר פה עם מנצח טורניר ברול סטארס ישראלי אחי. וואי וואי, זה כבוד, אתה יודע? שזכה ב-2000 ג'יימס. או שכמו... שמע, הפינגווינים שלו, מאיפה הם באים? נשבע, אני יכול להסביר, אחי. או שכמו שאומרים, 2000 ג'יימס, אחי, ווואט דה פאק, כמה קינים. אחי, מרפי מת לפני 5 דקות, וכל שנייה חוזר לו פינגווין, אחי, קם לתחייה. אשטג 2000 ג'יימס בתגובות. שמע, אחי, הישראלים פשוט מנצחים בהכל, אין מה לעשות, זה הוכחה פשוט. חמוצי, כמה גביעים אתה? 21. שמע, אני חייב לעקוף אותך, אני לא צוחק. אתה יודע שחרשתי כל היום רק בשביל לעקוף אותך? וואי, תעשה אולי סרטון, אחי, אני עוקף את חמוצי בברול סטארס, זה יפה. כמה זמן לקח לעלות 5,000 גביעים? אני מניח שהרבה. טוב, חברים, אז זה הסרטון ל... מה יש לך, ילד? שומעים? לא ידעתי, סליחה. דקה, אני מחליש. בטוח שומעים? אוי, אוי, את מי הבאתי לסרטון? קיצר, זה היה אתגר יומת.
אופס. זה אתגר יום העצמאות בברול... חכה שנייה. חכה פה, חמוצי. חמוצי. נכון, אמת החמוצים? אני אוכל את כל המשפחה של חמוצי. טוב, הקיצר, אף אחד לא אוהב אותך חמוצי. שימו לייק וסאב אם נהנתם מהסרטון, אני בטוח שנהנתם. אני עוד שנייה ב-200,000, אז אני... מה, גם אני יושב ב-200,000, תעשה לי גם סאב. עכשיו אתם חייבים לתת לי סאב כאילו, אני חייב לעקוף את חמוצי גם פה וגם ביוטיוב, סבבה. אז אני רואה אתכם בסרטון הבא. חמוצי, יש לך משהו אחרון, ממש כאילו אחרון להגיד לסוף הסרטון אחי? למה אחי, אכלת את כל המשפחה שלי? לא, עכשיו אתה מגזים. שאלות כאלה לא שואלים חמוצי, זה די מובן מאליו. אז כן, אני רואה אתכם בסרטון הבא, יאללה ביי.